חבצלת החוף היא אחד הפרחים היפים בישראל בכלל ולאורך החוף שלנו בפרט. היא צמח גיאופיט רב שנתי שגדל מתוך בצל. מהבצל עולה שושנת עלים, עבים מצופים בקוטיקול האהבה, עמידים ברסס המים המלוכים, כפי שמתאים לצמח שגדל על החולות במרחק ממש יחסית קרוב לים, עד 100-150 מטר מהחוף. הפרחים לבנים, גדולים, רחמיים ואורחים החל מסוף יולי, תחילת אוגוסט. הפירות משולשים, יש בהם שלושה זרעים, כאן אפשר לראות את הזרעים המיובשים. לכל זרע שחור יש קליפת שם שעוזרת לו לצוף על גלי הים, וכך בעצם חבצלת החוף מופצת למרחקים. גלי הים פולטים את הזרעים אל החוף חזרה והם נובטים, מגדלים את הבצלים חזרה, והחבצלת פורחת וגדלה בתנאים ממש קשים, אבל טוב לה, לכך היא מותאמת לרוחות, חשופה לרסס מלוח של מי הים, חשופה לשחיקה של גרגרי החול, פורחת בחודשים אוגוסט, ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, ריחנית, מדהימה ויפה בחולות החוף מהצפון ועד הדרום.